צהריים טובים. אנחנו ממשיכים בלחימה עצימה, בהגנה ובהתקפה. גם בשעה זו, אנחנו ממשיכים לתקוף במרחבים שונים באיראן, במסגרת מבצע עם כלבי. התקיפות מתבצעות אל מול מטרת המבצע, הסרת האיום הקיומי. האיום הקיומי האיראני על מדינת ישראל, איום הגרעין ואיום הטילים. לאורך היממה האחרונה, חיל האוויר השלים סדרת גלי תקיפות ומהלומות נגד מטרות במרחבים שונים באיראן. זוהי מפת איראן. הנקודות המוצגות על גבי המפה מדגימות את המרחבים השונים באיראן. תקפנו עד כה מעל 150 מטרות ומעל 400 רכיבים שונים. כעת, אני רוצה לחשוף בפניכם גל תקיפה משמעותי שהסתיים לאחרונה. הוא מדגים יכולות חדשות שהושגו בחיל האוויר, בעליונות ובשליטה האווירית שיש לצה"ל בשמי איראן. במהלך הלילה פתח חיל האוויר באמצעות יותר מ-70 מטוסי קרב מהלומת תקיפה נגד מטרות בטהרן, שממוקמת בלב המדינה. הדרך לטהרן נסללה. תקפנו ברחבי טהרן יותר מ-40 מטרות, טילים ומערכות מתקדמות של הגנה אווירית, לצד תשתיות שליטה ושיגור נוספות. טייסי חיל האוויר שלנו טסו במשך כשעתיים וחצי מעל שמי טהרן, לצד כלי טייס בלתי מאוישים ששוהים באוויר במשך 24 שעות ביממה, אוחזים במרחב ומסייעים בתקיפה ובמודיעין. עשרות הכלים פועלים בחופשיות מעל טהרן, בזכות מכות הפתיחה שלנו שהסירו איומים רבים של מערכות ההגנה האווירית האיראניות. מדובר במרחב בו מטוסי חיל האוויר פועלים לראשונה. זהו המרחק העמוק ביותר בו פעלנו עד כה באיראן. כלי הטייס טסו בחופשיות עד לכדי תקיפה במפתיע. יצרנו חופש פעולה אווירי במערב איראן עד לטהרן. חופש אווירי שיאפשר לנו לפעול ולסכל איומים על מדינת ישראל. טייסי חיל האוויר פועלים במקצועיות אל מול הסיכונים. ההגעה לטהרן היא בעלת משמעות אסטרטגית ומבצעית רחבה. חיל האוויר ואגף המודיעין נערכו לכך שנים. נגיע לכל מקום שידרש כדי להגן על אזרחי ישראל. טהרן לא חסינה יותר. בירתה ומוסדות הטרור של איראן חשופים לתקיפות ישראליות. אתמול בערב תקפנו את אתר הגרעין של המשטר האיראני במרחב איספהאן. באתר זה האיראנים הקימו תשתיות לטובת תהליך המרה חוזרת. המרה חוזרת של אורניום מאושר לצרכים צבאיים מובהקים. זהו השלב הבא לאחר השארת אורניום בתהליך של ייצור נשק גרעיני. במשך שנים איראן השקיעה מאמצים רבים ועשרות מיליוני דולרים בפיתוח אתר הגרעין במרחב. לטובת זה היא גייסה, לטובת פיתוח האתר מאות מדענים ועובדים קבועים. תקפנו את האתר והשמדנו מבנה לייצור אורניום מתכתי. בנוסף תשתית להמרת אורניום מאושר, מעבדות ותשתיות נוספות.